פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וישלח שנת תשפ"ב עוסקת הפרשה בתחילתה במפגש של יעקב אבינו עם עשיו לאחר 34 שנים. יעקב ועשיו קיבלו את הברכות שהם היו בני 63. יעקב אחר כך נתמן בישיבת שם ועבר במשך 14 שנה, ולאחר מכן הלך לחרן ושעה שם 20 שנה. בחלוף 34 שנים יעקב אבינו חוזר לארץ ישראל, לאחר 20 שנה בבית לבן הוא חוזר בחזרה לארץ ישראל ושומע שעשיו נמצא בדרך אליו. האם יעקב הוא זה ששיגר את הדורונות וזה גרם לכך שעשיו יתעורר להילחם כנגדו, כפי שכתוב במדרש אחד, או לפי המדרש השני, מי שעורר את המלחמה הזאת היה דווקא לבן ששלח שליחים לעשיו ואמר לו לצאת להילחם כנגד יעקב אבינו. אומרת התורה, וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה סיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, עם לבן גרתי ואיכר הדת, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשתך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. אלה הפסוקים שמופיעים בתחילת הפרשה שלנו. אומרת התורה, השליחים חוזרים בחזרה מעשיו ואומרים לו, יעקב אבינו, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב מאוד מפחד ויצר לו, אומרים חז"ל, וירא יעקב מאוד, הוא פחד שמא יהרג, ויצר לו שמא יהרוג את אחרים. ויעקב אבינו, כך מביא כאן רש"י במקום, נערך לשלושה דברים: לדורון, לתפילה ולמלחמה. לדורון, ותעבור המנחה על פניו, לתפילה אל אבי אברהם, למלחמה, והיה המחנה הנשאר לפלטה. כך מביא רש"י בתחילת הפרשה. כהקדמה למפגש הזה, מביאה התורה כמה דברים שהיו עד המפגש, ביניהם המאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו. זה היה נקודה מקדימה למפגש עצמו. לאחר המאבק עם עשיו, עם שרו של עשיו, בא המפגש של יעקב אבינו עם עשיו, אנחנו נראה בהמשך שהוא ניסה לפגוע בו בצוואר. לאחר המפגש יעקב אבינו הולך לגור בסוכות וחי שם 18 חודשים. אליבא דהרמב"ן, סוכות זה עדיין לא ארץ ישראל. סוכות זה עדיין לא ארץ ישראל, שכם נחשבת כארץ ישראל. בשכם נלקח הדינה על ידי שכם בן חמור, לאחר מכן אנשי שכם נהרגים על ידי שמעון ולוי. בדרך חזרה יעקב אבינו עובר בבית אל, מבית אל בדרכו לחברון נפטרה רחל אמנו ושם נולד בנימין. מאוחר יותר עוסקת התורה בפטירתו של יצחק אבינו, ובסיום הפרשה עוסקת התורה במשפחתו המורחבת של עשיו, כל האלופים שלו, ובסוף הפרשה עוסקת התורה בשמונה מלכים שמלכו באדום לפני מלוך מלך בבני ישראל. זו הפרשה בכללותה. אז יש לנו דבר ראשון מה שהתורה כותבת, ואני רוצה ברשותכם לקרוא מה שכתוב מאחורי מה שהתורה כותבת. יש מה שנקרא מסך ויש מאחורי המסך. אז היום בעזרת השם אנחנו נעסוק בנושא שהוא ציר מרכזי בכל הפרשה הזאת, והוא נמצא מאחורי המסך. כדי להבין אותו צריכים להבין כמה וכמה דברים. נתחיל דבר דבור על אופניו עד שנגיע לסגירת המעגל. יעקב אבינו מפחד מאוד מהמלחמה הזאת. וירא יעקב מאוד ויצר לו. כל אחד שואל את עצמו, ממה הוא מפחד? מה יש לך לפחד? הקדוש ברוך הוא נגלה אליך לפני שמונה ימים ואמר לך, ויאמר השם אל יעקב, שום אל ארץ אבותיך ולמולדתך ואהיה עמך. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, תחזור בחזרה, אני איתך ביחד. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו כשהוא יצא מהר המוריה בדרכו לחרן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי עמך
ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אז יש לך הבטחה מפורשת. ממה אתה פוחד כל כך? יעקב פחד, ויראה יעקב מאוד ויצר לו. ובגלל הפחד הזה, יעקב מכין את עצמו לשלושה דברים, לדורון, לתפילה ולמלחמה. הדורון, כולנו יודעים, שלח בהמות, כמה בהמות, לשיטת בעל הטורים 550, לאורחיים הקדוש 580, גימטריית תוקף, כמה זמן הוא שלח, מחלוקת במדרשים. התפילה, רש"י מציין, אלוקי אבי אברהם. בילקוט שמעוני, על הפסוק הזה, אומרים חז"ל, אני אקרא לכם את חז"ל בילקוט שמעוני, אמר לפניו, ריבונו של עולם, אמר לפניו, ריבונו של עולם, כתבת בתורתך, ושור עושה אותו ואת בנו, לא תשחטו ביום אחד. ואם יבוא עשיו הרשע, ויעבד את בניי ואת אמם כאחת, ספר תורה שאתה עתיד ליתן בהר סיני, מי יקראנו? בבקשה ממך, הצילני מידו, שלא יבוא ויקני אם על בנים, שנאמר הצילני נא. מה מבקש יעקב אבינו? ריבונו של עולם, בתורה שאתה עתיד ליתן לעם ישראל, בפרשת אחרי מות ישנה מצווה שאסור לאדם לשחוט את האמא ביחד עם הבן ביום אחד. אמנם כתוב בתורה אותו ואת בנו, אבל אותו אנחנו אף פעם לא יודעים מי האבא של העגל הזה. תמיד אנחנו יודעים מי האמא, אנחנו לא יודעים מי האבא של העגל. אז לכן אותו ואת בנו הכוונה לאמא ולבן. אז ריבונו של עולם, בבקשה, אם כתבת בתורה שאסור לאדם לשחוט את האמא ביחד עם הבן, אז איך אתה רוצה כאן לקחת שיבוא עשיו וישחוט אותי, את נשותיי ואת בניי ביחד? זה התפילה של יעקב אבינו על פי מה שכתוב כאן בילקוט שמעוני. חז"ל הקדושים במדרשים שואלים, ממה פחד כל כך יעקב אבינו? מה היה הפחד שלו? אז יש הרבה פירושים. רש"י כותב, שמא יהרוג אחרים. אומר הספר פנינים יקרים, הוא פחד מכל השולשלת שעתידה לצאת מעשיו. אם הוא יהרוג אותו, אז לא יצא החוצה לא רבי עקיבא ולא רבי מאיר ולא שמעיה ולא אבטליון. כל התנאים האלה שיצאו מעשיו, כל אלה לא יצאו. הרי דיברנו פעם שכתוב בתורה, ויהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו. כותב הארי הקדוש שכל התורה שבעל פה יצא מעשיו, ולכן הוא פחד, זה כי צייד בפיו. אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו. אומר הספר, פנינים יקרים, הוא פחד שמא יהרוג את אחרים. מה זה אחרים? רבי מאיר נקרא בגמרא בשם אחרים אומרים, אז הוא פחד שמא רבי מאיר ימות אם הוא יהרוג את עשיו. מפרשים אחרים אומרים שהוא פחד שמא הוא יהרוג את עשיו, אז אביו יכעס עליו מאוד. למה? כתוב בתורה, ויהב את יצחק את עשיו כי צייד בפיו, ואם הוא יצא שהוא יהרוג אותו, אז אבא שלו מאוד יכעס עליו, אז לכן הוא פחד מהקפידה של יצחק אבינו. יש אומרים שהפחד שלו היה מהמצוות של עשיו, כך מופיע במדרש. לעשיו היו שתי מצוות באותם 20 שנה שיעקב אבינו לא היה שם, היו בידיו שתי מצוות, אומר המדרש, מצווה של ארץ ישראל ומצווה נוספת של כיבודיו, ומזה הוא פחד. חז"ל הקדושים אומרים שלא היה אדם בעולם שכיבד את אביו כמו שכיבד עשיו, כך אומרים חז"ל. אף על פי שאומרים חז"ל שהכל היה חיצוני, כי אמר יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, אבל חז"ל מגלים לנו עד כמה עשיו כיבד את אבא שלו, אז הוא פחד מהמצוות. כי צדיקים לא פוחדים מכוח, צדיקים פוחדים ממצוות. משה רבינו פחד מאוג מלך הבשן לא בגלל שהוא היה גבוה, הוא פחד ממנו כיוון שהיה לו זכות, והזכות שהייתה לו זה ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אז זה היה הפחד העיקרי שלו. בספר כלי יקר בפרשת השבוע הוא שואל, ממה היה הפחד הגדול של יעקב אבינו? אומר הכלי יקר, הרי לפני 8 ימים הקדוש ברוך אמר לו, אין לך מה לפחד. אז זה ודאי שלא יכול להיות שהפחד כי יעקב היה לו, כי הוא נשא שתי אחיות. זה לא יכולה להיות הסיבה. למה? כי הקדוש ברוך אומר לו, שוב אל ארץ אבותיך ויהיה עמך, אני אהיה איתך ביחד. והקדוש ברוך אומר לו, מתי? לפני 8 ימים. 8 ימים זה כבר היה אחרי שהוא נשא שתי אחיות. אז מה תפחד? אז אם תאמר שזה הפחד העיקרי שלו, כמו שאומרת הגמרא במסכת פסחים, שיעקב אבינו לא רצה לזמן. למה הוא לא רצה לזמן? כי הוא נשא שתי אחיות, שמא תאמר שזה הפחד שלו? לא יכול להיות, כי הקדוש ברוך אמר לו לשוב, למרות זה שהוא לקח שתי אחיות. אז סימן שזה לא הפחד. אז מה הפחד? אומר הכלי יקר, הפחד שלו, היות והוא התרפס בפני עשיו. מה תסלמר? כה אמר אדוני, כה אמר עבדך יעקב, מה אתה מתרפס לפניו?
והלשון של הכלי יקר מופיע גם בחזל במדרש, חזל מביאים על זה פסוק, מחזיק באוזני כלב, עובר, מתעבר על ריב לא לא. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, איסב לדרכו היה מהלך, מה אתה שולח לו דורונות? הוא היה הולך לדרכו. אמרתי לך, תחזור בחזרה, מה אתה מתעמת איתו? מה אתה שולח לו דורונות? תמשיך ישר. וחזל מביאים על זה משל, משל לארכי ליסטים, היה איזה שודד מסוכן, שישב בצומת דרכים ונרדם, גם שודדים יושנים לפעמים, מה צריך לישון? מה שנקרא שלא בשעות העבודה, הם צריכים לישון. והשודד נרדם, ועובר שם בן אדם אחד, ורואה אדם יושן, הוא חשב שהוא סתם בן אדם, העיר אותו, אמר לו, הלו, מה אתה נרדם פה? פה זה צומת, מלא שודדים, מיד התעורר, קפץ עליו, חטף לו את כל הרכוש שלו, הוא היה שודד בעצמו, מה שנקרא, לקח הפסקה למנוחה, העיר אותו, אומר, בשביל מה הערת את עשיו? עשיו לדרכו היה הולך, מה הערת אותו? אומר הספר, כלי יקר, מזה הוא פחד. למה? היות והוא החניף לרשע, אומרת הגמרא במסכת סוטה, כל המחניף לאדם לבסוף נופל תחתיו, אז למעלה הוא פחד, היות והוא החניף לרשע, ואמר לו, כה אמר עבדך יעקב, והוא החניף לפניו, אז לכן אומר, מזה הוא פחד, שהחנופה הזאת בסוף תנקום בו. כך מביא הספר כלי יקר, תירוץ מדוע פחד יעקב אבינו. יש כאלה שרוצים לומר שהפחד שלו היה עצם זה שהוא פחד. מה אתה פחד? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך ללכת, מה אתה פחד? אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לנו ללכת, היינו פוחדים? כנראה שלא, אבל אתה רואה שיעקב פחד. אומר יעקב, אם אני מפחד, סימן שמה? סימן שיש בי איזה חיסרון מסוים. איך אני יכול פתאום לפחוד? אז מזה גופה שהוא פחד, מזה הוא פחד. למה אתה פחד? אם אתה כבר בטוח, הקדוש ברוך הוא אומר לך לחזור, מה אתה פחד? אלה הדברים שמסבירים רבותינו בפחד שלו. אנחנו רוצים ללכת לפחד מסוג אחר לגמרי, בעזרת השם, נגיע אליו ברצות השם יתברך בעוד שעה. כרגע אנחנו רוצים ללכת בכיוון נוסף. יעקב אבינו הוא מעביר את כל המשפחה שלו את מעבר יבוק, ואחרי שהוא מעביר את מעבר יבוק מגיע אדם ונאבק איתו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מחזל הקדושים יש מחלוקת מי זה, האם זה שרו של עשיו, או כפי מה שכתוב בתרגום יונס בן עוזיאל שזה היה מיכאל. יש מחלוקת בחזל אם זה הסמך מם או מיכאל. אנחנו ניקח את הגזרה שהכוונה לסמך מם. מה קרה? יעקב אינו שכח פחים קטנים וחזר בחזרה. מה זה פחים קטנים? מה, על מה חזר יעקב אינו על פחים קטנים? אז מעניין שרבינו בחיה כותב שהוא שכח בקבוקים של תינוקות. ככה הוא שכח בקבוקים של תינוקות. אני לא כל כך הבנתי מה הבקבוקים של תינוקות, שאחר ליעקב אבינו לא היה תינוקות בבית. הילד הכי קטן שלו היה בן 6, יוסף הצדיק. אז אני לא יודע איזה תינוקות הוא שכח מאחורה. מישהו רצה להגיד לי היום שרחל הייתה מעוברת עם בנימין, אז הוא לא רצה, אולי בדרך לא יהיה חנות של זה, איך קוראים להם, של תינוקות, אז הוא שכח שם בקבוק, הוא חזר. יכול להיות בשביל זה רעיון חמוד. אני חשבתי, אולי ליעקב אבינו כבר היה נכדים, אולי אחד מהשבטים כבר התחתן, או ראובן או שמעון, אולי התחתן והיה לו כבר נכדים. לא יודע, לא מצאתי מקור, כי היה לי קצת נראה משונה שסבא חוזר אחרי בקבוקים של נכדים. בדרך כלל הסבא רק מממן את הבקבוקים, וההורים הולכים לחפש את הבקבוקים. כאן היה איזה שינוי שהוא הלך לחפש בקבוקים, אני לא בדיוק יודע מה זה, אבל זה מה שכתוב ברבינו בחיי. בשח על התורה, כותב השח, שיעקב אבינו חזר עבור פח שמן שהוא מצא בפרשס וייצא. כאשר יעקב אבינו היה בהר המוריה והוא התעורר בבוקר, כתוב שהוא לקח שם שמן והוא יצק שם שמן, וישכם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו וישם אותה מצבה ויצוק שמן הראשה. מאיכן היה לו שמן? לא היה שם חנויות של שמן, מאיפה יש לו שמן? כותב השח על התורה, הוא מצא שם פח של שמן, הוא שפך את הפח, ואיך שהוא שפך את הפח, הוא התמלא בחזרה. כך כתוב בשח על התורה. התמלא בחזרה, אז הוא הבין שהפח הזה זה פח שמן עם נס, אז הוא לקח את זה איתו. כותב השח על התורה, והפח שמן הזה מזומן לברכה. למה הוא עזר? בו נמשכו המשכן וכליו, בו נמשכו אהרון ובניו והמלכים, ועדיין הוא קיים. וזה מה שנאמר, זה לי לדורותיכם, וכולו קיים לעתיד לבוא. וזהו קד השמן של האישה הצרפית, שאמר לאליהו קד השמן לא תכלה, והוא אסוך שמן של אשת עובדיה, וכשראה יעקב ניסים כה רבים עתידים להיות בו, סיכן את עצמו ועבר לצד השני כדי להביא את הפח שמן. וחזל דורשים את זה מדרשת חזל שכתוב שהוא חזר ויוותר יעקב לבדו, אל תקרי לבדו אלא לקדו,
שהוא חזר בחזרה כדי לקחת את הקד הזה. טוב, בספר ברכת שמואל הוא כותב שאותו פח שמן זה הפח שמן בחותמו של כהן גדול. הוא נותן תוספת על השח ואומר שזה הפח שמן שנמצא בימי החשמונאים, פח שמן בחותמו של כהן גדול, זה הפח הזה. הארי לא, השח לא כותב את זה, ברכת שמואל מוסיף על זה. ברגע שהוא נאבק איתו, אומרת הגמרא מסכת חולין, העלו אבק עד כיסא הכבוד. ויאבק איש עמו, אומרים חז"ל, העלו אבק עד כיסא הכבוד. רבותיי, כיסא הכבוד לא נמצא 40 מטר מעלינו. כיסא הכבוד נמצא למעלה בשמיים, מכאן ועד השמיים, אומרת הגמרא בחגיגה, 500 שנה. כל רקיע 500 שנה, עובי של רקיע עצמו 500 שנה. אז איך הגיע אבק לכיסא הכבוד? מה נוגע האבק הזה לכיסא הכבוד? הדבר ראשון צריך לדעת מתי הייתה המלחמה הזאת בכלל, מתי הוא נאבק איתו, באיזה יום בשנה הוא נאבק איתו. אז בהגדה של פסח, בקטע שאומרים בני עדות אשכנז, אצל הספרדים זה לא נמצא, אז רוב ניסים נפלט בלילה. ושם בפיוט נאמר שיעקב אבינו נאבק עם המלאך ויוכל לו לילה. וזה היה בליל הסדר על פי מה שכתוב שם. זה סותר קטע קודם, אני לא נכנס עכשיו, זה לפני פסח, צריך לעסוק בפיוט הזה. אבל שם נאמר שהמלחמה הזאת הייתה בליל הסדר. כל דבר מביא הרוקח ויוותר יעקב לבדו, והיה ליל שימורים משומר מן המזיקים, ולכן הוא אומר זה היה ליל הסדר, כך כותב גם הרוקח. בא החתם סופר, אומר רבותיי התאריך אחר לגמרי, ויש לרוקח אולי ראיה מדברי זוהר בפרשת השבוע. הזוהר כותב שאדם שאוכל בתשעה באב, כאילו אוכל גיד אנשה, כך כותב הזוהר בפרשת השבוע. אדם שאוכל בתשעה באב הוא צום מדי רבנן, כי לא אוכל את גיד אנשה, שגיד אנשה שאיסור לאוכל אותו מדי אורייתא. כך אומר הזוהר הקדוש, וכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר ביניהם? מה הקשר בין אדם שאוכל בתשעה באב, כאילו אוכל את גיד אנשה, איפה הם מתחברים בכלל? בא החתם סופר ושופך אור, אומר החתם סופר, אני רוצה לומר לך, דע לך, שיעקב אבינו ברח מבית עשיו, מבית לבן, זה היה בערב ראש חודש אב. בערב ראש חודש אב הוא עזב את המקום. כמה ימים הוא ברח? שבעה ימים, כתוב בתורה, וירדוף אחריו דבר שבעת ימים, וידבק אותו בהר הגלעד. אז הוא עובר שבוע. אם הוא ברח בערב ראש חודש, אז הוא תפס אותו מתי? בו' באב, שם הוא תפס אותו. יפה מאוד. אומר החתם סופר, ובלילה, ניגי זין, קרתו ברית עם יעקב, זה מה שנאמר, יעקב קרא לו גלעד, עשיו קרא לו לבן, קרא לו אגר סעדותה, זה קרה ביום זין. וישכם בבוקר חטא אב, וישלח מלאכים אל עשיו אחיו, וילן שם, בליל תשעה באב, ויאבק עם המלאך, בליל תשעה באב, הוא נאבק עם המלאך. זאת אומרת שהמלחמה של יעקב אבינו עם שרו של עשיו הייתה בליל תשעה באב. וביום תשעה באב, השתחווה יעקב אבינו בפני עשיו, שבע פעמים השתחווה יעקב אבינו בפני עשיו ביום תשעה באב. אומר המדרש הגדול על הפסוק הזה, השתחווה שבע פעמים לעשיו וכנגדן קיבל אחיזה עשיו בשבע מקומות, אוהל מועד, גלגל, שילה, נוב, גבעון, בית ראשון ובית שני. כך מופיע בחז"ל במדרש הגדול. אומר הסדר הדורות בשם המהרש"ל, אומר הסדר הדורות, ויום שנתגושש המלאך עם יעקב היה תשעה באב, לכן שלט בו הסמך מם. יום תשעה באב הוא יום שבו המרגלים בחו, והקדוש ברוך הוא קבע לדורות יום של בחייה, עדיין לא היה מרגלים, אבל זה יום שנקבע לדורות כי יום קשה לישראל, ונאבק המלאך איתו, והמאבק הזה הביא שליטה של הסמך מם. אומר החתם סופר, ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו, אומר, אתה יודע מה הפירוש הדבר, כף ירך יעקב, הוא כיסא הכבוד, הכוונה שהוא נתן מכה בבית המקדש, וחורבנות בית המקדש שנחרבו בתשעה באב, התחיל מהמאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו, וזה פירוש הדבר, שהמלחמה העלתה אבק עד כיסא הכבוד. מה הקשר? בספר ירמיהו בפרק י' כתוב, אל תנעץ למען שמך, אל תנבל כיסא כבודך. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שלא ינבל כיסא כבודו. מה זה כיסא כבודו? אומר רש"י, זה בית המקדש. בית המקדש נקרא בשם כיסא כבודו של הקדוש ברוך הוא. אומר המהר"י ככה, שם במקום אומר המהר"י ככה, כיסא כבוד מרום מראשון. יש פסוק,
שהוא נקרא כיסא הכבוד, מרום הראשון, הכוונה לבית מקדש. אז ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ויאבק אלו אבק עד כיסא הכבוד, המלחמה נסובה סביב מה? סביב בית המקדש. נתן מכה בכף ירך יעקב, המכה שהוא נתן בכף ירך יעקב, זה המכה שמה עשתה? הביאה מכה לבית המקדש לשתי החורבנות בתשעה באב. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד. יוצא שבתק הכף ירך יעקב על כן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה, זה כתוצאה ממה? ממה שקרה בתשעה באב שיעקב אבינו נאבק עם שרו של עשיו. אומר הזוהר דה לך שכל מי שאוכל בתשעה באב כאילו אוכל את גיד הנשה. למה? כי המכה שקיבל יעקב אבינו בכף הירך, שהוא פגע לו בגיד הנשה, מתי הייתה? בתשעה באב. אומר הזוהר, אם אתה אוכל בתשעה באב, כמו כי אוכל גיד הנשה. אומר השפת אמת, בליקוטים לחודש אודו, אותו דבר בספר דברים, אומר השפת סמס. דע לך שיש שסה גידים ושסה ימים בשנה ושסה לאווים. וכל יום בשנה מכוון כנגד לאו וכנגד גיד. יום תשעה באב מכוון כנגד גיד הנשה. יום תשעה באב מכוון כנגדו. ולכן אומר הזוהר שכל מי שאוכל בתשעה באב, כמו כי אוכל גיד הנשה, כי היום שנקרא תשעה באב מכוון כנגד עליו. המעניין שהשפת סמס ואותו דבר חידושי ערים אומרים, שעליו שלא תבשל די בחלב אמו, איסור אכילת בשר וחלב, מכוון כנגד מה? כנגד חג השבועות. לכן אנחנו נוהגים בחג השבועות לאכול מאכלי חלב בנפרד, בשר בנפרד, שהוא מכוון כנגד זה. כמדומני שהוא כותב עוד דבר, הוא כותב שכתוב שבערב ראש השנה יש מצווה להסתפר, נדמה לי פעם ראיתי באחד הספרים שלו, כתוב בשולחן אורך להראות שאנחנו בטוחים וסמוכים שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו זכאים בדין, כותב השפת סמס או החידושי ערים, אחד מהם כותב שיום ערב ראש השנה מכוון כנגד עליו שלא תקיפו פאת ראשכם. אז לכן אנחנו נוהגים להסתפר כדי לקיים לא תקיפו פאת הראש. זאת אומרת כל יום בשנה מכוון כנגד איזשהו לב. באים המפרשים ואומרים, על פי זה תוכל להבין טוב מאוד, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. אתם יודעים מתי לא אוכלים בשנה? בשנה לא אוכלים בימים שנקראים עת גיד. איזה ימים זה עת גיד? אומרים המפרשים עת, ראשי תיבות, אב תשע. אב תשע זה תשעה באב, זה עת. גיד, גימל, זה גימל בתשרי, צום גדליה. יוד, זה עשרה בטבת. וגיד, גימל יודלת, זה שבע עשר בתמוז. אז באיזה ימים אנחנו לא אוכלים? אנחנו לא אוכלים לא בתשעה באב, ולא בשבע עשר בתמוז, ולא בצום גדליה, ולא בעשרה בטבת, אלא ארבע תניות שיש לנו מדי רבנן על חורבן בית המקדש. אז היות ועשרו של עשיו נתן מכה ליעקב אבינו בגיד הנשה, הוא נתן מכה בגיד הנשה, אז הוא נתן מכה בבית המקדש, שאלו אבק עד כיסא הכבוד. אם נתנו אבק עד כיסא הכבוד, ושם קיבל עשיו אחיזה בבית המקדש, אם הוא קיבל אחיזה בבית המקדש, אז לכן אנחנו לא אוכלים בימים שנקראים עת גיד, עת א', הכוונה א' ת' זה תשעה באב, ואחרי זה ג' זה ג' בתשרי, י' זה י' בטבת, וגיד ביחד ג' י' ד' ביחד 17, הכוונה לשבעה עשרה בתמוז. עד כאן הקדמה ראשונה. רבותיי, אם ככה, אם נסכם במה שאמרנו, המאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו, סביב מה התנהל? בית המקדש. הוא רצה לתת מכה לבית המקדש, הוא נקע בכף ירך יעקב, העלו אבק עד כיסא הכבוד. מה זה כיסא הכבוד? בית מקדש. בוא נלך לשלב הבא. כאשר עשיו רואה את יעקב אבינו, וירץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו, ויבכו. אומרת התורה, אומרים חז"ל, דע לך שיש מחלוקת בחז"ל, אם הנשיקה הייתה אמיתית, או שלא הייתה נשיקה אמיתית, אלא הייתה נשיכה. הוא רצה לתת לו נשיכה בצוואר. מאיפה אנחנו יודעים? כי יש לנו נקוד על וישקהו, על המילה וישקהו, ישנם נקודות, אחד מהמקומות בתורה שישנם נקודות, זה שמה יש כמה וכמה מקומות בתורה, נסתרות להשם אלוקינו, יש כמה וכמה מקומות, לא ידע בשכבה ובקומה, ישנם כמה וכמה מקומות. נקוד על וישקהו, למה וישקהו, למה זה נקוד? אומרים חז"ל במדרש, א' מלמד שנחמרו רחמיו באותה שעה, הוא נשקו בכל ליבו. באמת הוא ריחם עליו, ובסוף הוא נשק אותו באמת. אמר רבי ינא, אם כן, למה נקוד עליו? אם הוא נשקו בכל ליבו, למה צריך לעקוב? יעקב אינו כתוב, האישק יעקב לרחל. אין שם נקודות. למה? כי זאת הייתה נשיקה אמיתית.
מה הפירוש הדבר? אתה שמת כאן נקודות, אתה יודע למה שמת נקודות? כי זאת לא נשיקה אמיתית. אלא מה? הוא רצה לנשוך אותו. ונעשה צברו של יעקב אבינו שיש, וקעו שיניו של אותו רשע. ולמה תמוד למר ויבכו, זה בוכה על צברו, וזה בוכה על שיניו. הם שניהם בכו, הוא נתפס לו הצוואר, וזה נתפס לו השיניים, כל אחד בעניין שלו, ונשברו שיניו של עשיו הרשע. עד כאן דברי חז"ל. באים חז"ל בפרקי דרב אליעזר פרק ל"ד. כשעבר יעקב לבוא לארץ כנען, בא אליו עשיו מהר שעיר בזעף. אף זמם להורגו שנאמר זומם רשע לצדיק וחורק עליו שיניו. אמר עשיו, אינני הורג את יעקב בחיצים או בקשת. אני לא הולך להרוג אותו, לא בחיצים, לא בקשת, לא בחרב. אתה יודע מה אני הורג אותו? בפי אני הורגו. עם הפה שלי אני הורג אותו. איך אמר? ייתן לו נשיכה בצוואר, יצא לו, יש לו שם עורק ראשי נקרא אורתא, מחבר בין הראש ללב, נותן לו שם נשיכה, והריני מוצץ את דמו. ג'ינג'י אמיתי, הוא רוצה למצוץ את הדם של יעקב אבינו. נו, נפלא ביותר. שואל הספר ולא עוד אלא, לרבי אליהו כהן מאזמיר, מטורקיה, טורקיה זה אתם יודעים מה קורה בטורקיה, אסור לנסוע לשם, שלא תדרכו שם הרגל בטורקיה הזה. מישהו אמר שהוא שלח את חמותו עכשיו לטורקיה שצלם את הארמון מכל הכיוונים. כך הוא אמר, שתישאר שם כמה עשרות שנים. טוב, מה שנוגע אלינו, רק ימילתא דבדיחא אותה, חס וחלילה. בכל אופן, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, אומר רבי אליהו כהן מאזמיר. אתה יודע למה הוא נתן לו נשיכה דווקא בצוואר? מה שעשיו הרשע כעס מאוד על יעקב אבינו. על מה הוא כעס עליו? הוא כעס עליו שהוא רימה אותו, כביכול רימה אותו, שקנה ממנו את הבכורה. הוא בא אליו כשאב היה עייף, ואמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לבכורה? הוא אומר, לא צריך בכורה. מה אמר לו עשיו? אתה רוצה למכור את הבכורה? אין שום בעיה. אני קונה את הבכורה, אבל בא, תאכיל אותי, נתן לו לאכול מה? לחם ונזיד עדשים. אומר הספר ולא עוד אלא, מה הוא אמר לו? הליטעיני נע מן האדום האדום הזה. הוא לא, אין לו כוח להחזיק כפית עכשיו, כי הוא לא רואה ממטר. להחזיק כפית צריך לדעת לכוון את זה לתוך הפה. הוא עייף, הוא לא רואה כלום. הוא אמר, אני אעשה, אתה תשפוך בפנים. כמו מלעיתים את הגמל, אומר רש"י. פותח את הפה, תשפוך בפנים. אפילו הנאה של פה לא היה לו. זה ישר לתוך הגרון נכנס בפנים, והוא בלע, שאמר, ברוך השם, פול, אתה יכול ללכת, ברוך השם. הכל נגמר. אומר הספר ולא עוד אלא אמר עשיו, הוא קנה ממני את הבכורה בעורמה ודחף לי אוכל לצוואר, בצוואר שלו, אני אתן נשיכה ואני אמצוץ לו את הדם. לכן הוא עשה את זה דווקא בצוואר שלו, כך הוא עשה את זה. אני חשבתי, אני אומר שוב, לא מצאתי לזה חבר, אז לכן תיקחו את זה בערבון מוגבל. אני חשבתי, אולי בברכה שברך יעקב יצחק אבינו את עשיו, מה כתוב? ועל חרבך תחיה, ואת אחיך תעבוד, והיה כאשר תריד, ופרקת עולו מעל צוואריך. זאת אומרת, הוא חשב שהוא קיבל אחיזה, אם עם ישראל יוריד ממשהו, אז הוא קיבל אחיזה בצוואר של עם ישראל, יכול להיות שהוא ניסה גמלה, אבל לא מצאתי מישהו שאומר את זה, לכן כנראה זה בערבון מוגבל. בכל אופן, שמנו לב, שעל מה הוא נותן לו נשיכות? הוא נותן לו נשיכות דווקא בצוואר. רבותיי, חז"ל הקדושים, שהם אומרים שבשעה שישב נתן נשיכה ליעקב בצוואר, הם מביאים על זה פסוק, צווארך כמגדל השן. זה הפסוק שמביאים. על מה מביאים את זה, צווארך כמגדל השן? מביאים את זה על יעקב אבינו, שצווארו נעשה שיש, ומביאים את זה על משה רבינו, שבשעה שהיה במצרים, והקוסטינה רצה להרוג אותו, אז הצוואר שלו נהיה שיש. אז זה נאמר, צווארך כמגדל השן. מה זה צווארך כמגדל השן? אומרים חז"ל במדרש, צווארך זהו בית מקדש, צוואר זה בית מקדש. פירוש הדבר, אם צוואר זה בית מקדש, כשעשיו נותן נשיכה ליעקב אבינו, בצוואר, במה הוא נותן נשיכה? נותן נשיכה בבית מקדש. איפה מצאנו שזה בית מקדש? מצאנו בעזרת השם בפרשת ויגש, אנחנו נקרא בעוד כמה שבועות מה כתוב בתורה, שנפגשו יוסף הצדיק ובנימין, מה כתוב בתורה? ויפול על צווארי בנימין אחי ויף, שואלת הגמרא מגילת ט"ז, וכמה צווארים היו לו, כמה צווארים היו לו לבנימין. אומרת הגמרא, על מה הוא בכה? הוא בכה על שתי בתי מקדשות שעתידים להיות בחלקו של בנימין, ועתידים להיחרב. ממתי בית צווארה נקרא בשם מקדש? כי כתוב בפסוק, כמגדל דוד צווארך. כאן לא מביאים את הפסוק כמגדל השן צווארך. כאן כתוב, כמגדל דוד צווארך. זה הכוונה לבית מקדש. שואלים חז"ל, ממתי צוואר נקרא בית מקדש? אומרים חז"ל בשיר השירים רבה, פרשה ד',
אומרים חז"ל, ולמה דומה בית מקדש לצוואר? שכל הימים שהיו היה בית מקדש בנוי וקיים, היה צווארן של ישראל פשוט בין האומות. כיוון שחרב בית המקדש, נכפף צווארן של ישראל, שנאמר ושברתי את גאון וסכם, זה בית המקדש. דבר אחר, מה צוואר זה נתון בגובהו של אדם, ככה בית מקדש נתון בגובהו של עולם. ומה צוואר זה רוב תכשיטים תלויים בו, כך כהונה מבית המקדש, לוויה מבית המקדש. ומה צוואר, אם ניטל, אין לאדם חיים, כך מי שנחרב בית המקדש, אין חיים לאסוני ישראל. רבותיי, יוצא, שאם עשיו רצה לתת נשיכה ליעקבינו בצוואר, במה הוא רצה לתת נשיכה? בבית המקדש. פירוש דבר, המלאך נאבק עם יעקב אבינו, נתן לו מכה בירך, נתן לו בגיד הנשה, למה? כי הוא רצה לעלות אבק על כיסא הכבוד, כי בית מקדש נקרא כיסא הכבוד, ושם הוא רצה לתת את המכה, ונתן מכה. כי המאבק הזה היה בליל תשעה באב, ובליל תשעה באב, אומר חתם סופר, הצליח להביא לחורבן בית ראשון ובית שני. המאבק של עשיו, כשהוא נפגש עם יעקב אבינו, מה קרה? הוא בא לתת נשיכה בצוואר. מה אתה רוצה מהצוואר? אני רוצה להרחיב את בית המקדש. פירוש הדבר שמה? שכל היסוד של צרו של עשיו ושל עשיו, זה על חורבן בית המקדש, על זה הם מתמקדים. אם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלך עוד שלב. יעקב אבינו נערך למלחמה. מה הוא נערך למלחמה? אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה, אז מה הוא עשה? הוא חילק את המשפחה שלו. מה הוא שם? אומרים חז"ל, הוא שם רווח של יום אחד בין מחנה אחד לשני. למה? כי הרי אמא שלו אמרה לו, למה אשכל שניכם יום אחד? אז ידע יעקב אבינו, אם הוא יהרג במלחמה, גם עשיו יהרג. הוא שם אותם במרחק של יום הליכה, כדי שלא ייפגשו אחד עם השני. באותו רגע שהוא יעבור את זה בשלום ולא קרה כלום, אז הוא יקרא להם במכשיר קשר, מבקשה, תחזרו בחזרה, נגמרה המלחמה, אפשר לחזור. יפה מאוד, זה החשבון. למעשה, בפועל אני לא ראיתי שזה קרה. למה? כשעשיו מגיע, כולם היו שם. כולם היו. מי השתחווה? גם השפחות, וגם לאה, וגם רחל. איך אתה אומר ששם אותם מרחק יום? אינני יודע, אבל זה מה שכתוב בחז"ל. מה עושה יעקב אבינו? הוא שם את השפחות וילדיהם, אחרי זה הוא שם את לאה וילדיה, ואחרי זה שם את רחל ואת יוסף. זה מה שכתוב בתורה. כשהם ניגשו, הם לא ניגשו ככה. איך הם ניגשו? בהתחלה ניגשו השפחות וילדיהם, ואחרי זה ניגשה לאה וילדיה, ואחרי זה ניגש יוסף ורחל. פירוש דבר, יוסף עצמו שינה ממה שעשה יעקב אבינו. יעקב אמר, קודם כל אמא קודם ואחרי זה בנים. יוסף נעמד קודם כל לפני אמא שלו, לא כמו שיעקב עמיד אותו. בא הספר זרע ברך, רבי ברוך ברכה שפירא, ושואל, מה זה? בשביל מה שם את זה בטקס הזה? אמהות ילדים, לאה ילדיה, רחל ויוסף. למה? שים אמהות בנפרד, ילדים בנפרד, למה הוא צריך לתת את זה תעודת זהות? זה האמא של שתיים אלה, זה האמא של שתיים אלה, זה האמא של ששת אלה, וזה האמא של אחד. בשביל מה הוא צריך לשייך אותה? מה מונח כאן שעשיו יראה כל אחד כמה ילדה? מה הטקס הזה? כך שואל הספר זרע ברך. אומר הספר זרע ברך, דע לך, הזכרנו בתחילת השיעור את התפילה של יעקב אבינו. מה הוא אמר? כתבת בתורה. מה כתבת בתורה? אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. שמה? שהתורה אוסרת מה? לשחוט אמא ביחד עם הילדים. יעקב אבינו התפלל לקדוש ברוך הוא, אבל כדי לאותת לקדוש ברוך הוא, לומר, ריבונו של עולם, אני שם לך את האמהות ואחרי זה את הילדים. ריבונו של עולם, אם אתה כתבת בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, אני שם לך עכשיו אמהות וילדים, תסתכל בבקשה משמיים, שלא יקרה מצב כזה, שעשיו ייקח את האמהות ביחד הילדים. כדי לעורר רחמי שמיים בפני הקדוש ברוך הוא הציב את זה בצורה הזאת. עד כאן הדברים שאומר הספר זרע ברך. אומר הזרע ברך, אז מה קרה? אז למה יוסף עבר קודם? אומר הספר זרע ברך רעיון גאוני. בתורה כתוב אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. פירוש דבר, אסור לשחוט את האמא ביחד עם העגל או העגלה. מה קורה אם אחד שחט את העגלה או את העגל קודם? מותר לשחוט את האמא באותו יום? מה התשובה? ודאי שלא. התורה כתבה אותו ואת בנו, אבל אותו דבר, את בנו ואת אותו, זה אותו דבר. אין שינוי. נו, אבל זה מה שנקרא, יש מה שכתוב ויש מה שנלמד. יש אם למקרא ואם למסורת. אמר יוסף, אם עשיו יודע
שכל הכוונה של יעקב אבינו לשים את האימהות ואחרי זה את הילדים, כדי לעורר את העניין של מה? של אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, יגיד עשיו פשוט מאוד. בתורה מה כתוב? בתורה כתוב אותו ואת בנו. אבל אם אני אקח את הילדים ואני אשחוט אותם קודם, ואחרי זה את האימהות, אין שום איסור. למה אין איסור? כי בתורה כתוב רק אותו ואת בנו. אז מה הוא עשה? אמר יוסף, אני רוצה להראות לו שגם אסור לשחוט קודם את הבן ואחרי זה את האימא. אז הוא אמר, שלושה עומדים אמאות ואחרי זה בנים. אני יעמוד קודם יוסף ואחרי זה האימא. כדי לומר לעשיו, דע לך, גם במצב שהילד קודם ואחרי זה האימא, זה אותו איסור של אותו ואת בנו. בעצם מה שהוא רצה גם לעורר החמש המים על החלק הזה, שלא יהיה לו אותו ואת בנו, ולא את בנו ואת אותו. כך אומר הספר זרע ברך. למדנו על פי זה מה שאומר הזרע ברך, שכל הרעיון היה כדי להראות את העניין של אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. חשבתי לומר על פי זה דבר נפלא. מה כתוב בפסוק? הפסוק כתוב, ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. חשבתי לומר, מי זה שור? שור זה יוסף הצדיק, בכור שורו הדר לו וקרני רם קרניו. אז ושור אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אז יוסף שהוא שור, הוא שם את עצמו קדימה, כיוון שבפסוק כתוב קודם כל שור, אז הוא שם את עצמו קדימה, לפני שור אותו ואת בנו, לכן הוא שם את עצמו אולי קדימה, אולי שייך. וזה, זה עם ישראל נקרא הצון של יוסף, שנאמר, נוהג כצון יוסף, עם ישראל נקרא בשם צון. אז אולי כדי לעורר את הקטע הזה, הוא גם עשה את הנקודה הזאת. טוב, בא רש"י הקדוש ומעתיק את דברי המדרש, אומר לו, אתה יודע למה יוסף נעמד קודם? בגלל סיבה אחת. הוא רצה להסתיר את אמא שלו, אמר אמא שלי יפה ואני לא רוצה שהרשע הזה ייתן בה את עיניו, לכן הסתיר אותה. כך אומר רש"י במקום, הסתיר אותה, הבטיח לו הקדוש ברוך הוא ברכה, מה הברכה שהוא זכה? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. כך מביא רש"י במקום, דבר נפלא. טוב, אותו דבר יש גם רש"י בפרשת ויחי על הפסוק בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. רבותיי, בא מדרש הגדול ואומר פירוש אחר לגמרי. הוא אומר מדרש הגדול, אתה יודע למה הוא נעמד קודם? כי רחל אמנו הייתה מעוברת. רחל אמנו הייתה מעוברת עם בנימין. והיות והייתה מעוברת עם בנימין, פחד יוסף הצדיק שאמא שלו תראה את עשיו מהפחד לראות את המפלצת הזאת, שקוראים לה עשיו, היא תפיל על המקום. הוא אמר, אני לא רוצה שאמא שלי תפיל. אז לכן מה? הוא נעמד קודם כדי שלא תראה אותו. כך הוא נעמד. הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא ליוסף, אתה דחית את אמך מפני עשיו חייך, אין זרו של עשיו נופל אלא בידיך, שנאמר והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש וכולי. כך מביא המדרש הגדול. בא הגאון מווילנה ועוד מפרשים, הוא לא לבד בעניין הזה, גם הנציב ועוד, אומרים דבר אחר לגמרי. הגמרא ביום דף י"ב ובעוד מקומות בש"ס אומרים חז"ל שבית המקדש היה בחלקו של בנימין. העזרה, כל בית המקדש למעלה, היה בחלקו של בנימין. רק רצועה קטנה יוצאת מחלקו של יהודה, והיה בנימין מסתופף עליה לבולה, שנאמר, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. הוא כל היום רצה לקחת את המקום הזה. מה זכה בנימין שהשטח הזה שייך לו? יש אולי חמש או שש פירושים. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה? כיוון שהוא לא השתחווה לעשיו. כולם השתחוו לעשיו. היחידי שלא השתחווה לעשיו, מי היה? בנימין. למה? כי הוא היה בתוך רחם אמו, הוא לא השתחווה. כולם השתחוו, אי אפשר לבנות בית מקדש בחלקו של מי שהשתחווה בפני עשיו. גמרנו. אז לא יכול להיבנות בחלקו, אז למעלה רק בנימין. כך כותב הגאון מווילנה. רבותיי, איפה זה כתוב? זה כתוב גם במדרש באסתר רבו. באסתר רבה כתוב, שבשעה שמרדכי לא יכרה ולא ישתחווה, עם ישראל בא אליו בטענות, מה אתה עושה? בגללך יש עלינו חורבן, אתה ממית עלינו חורבן, בגללך כל האסונות באים, מה קרה? למה אתה לא משתחווה? כולם קוראים ומשתחווים לאמן, מה הבעיה שלך? תשתחווה לו. אמרו לו עוד יותר, הסבא שלך השתחווה בפני עשיו, כל הדודים שלך השתחוו בפני עשיו, למה אתה לא משתחווה? אמר להם מרדכי, כולם השתחוו, הסבא שלי לא השתחווה. מי זה הסבא שלו? בנימין. הוא לא השתחווה, ואני יש ימיני. למה? כי הסבא שלי היה בבטן של אמא שלו, והוא לא השתחווה. לכן מה? הוא אומר, הוא לא השתחווה, גם אני לא משתחווה. אני הולך בדרך של סבא שלי. טוב, מה אתה רוצה? אבל הסבא שלך היה ברחם.
הוא ברחם ואני גם ברחם, אני לא משתחווה, גמרנו, נגמר הסיפור. יוצא שמה, שכל מה שזכינו לבית מקדש, כל מה שזכינו שבית מקדש בחלקו של בנימין, למה? כיוון שהוא לא השתחווה לעשיו, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. רבותיי, בוא נלמד דבר נפלא ביותר, שאומר הספר, השיר והשבח. כתוב כאן בחזל, שיוסף נעמד לפני רחל. מה הוא רצה להרוויח? כתוב בחזל שהוא ישר את הגב שלו, הוא הזדקף גבוה, רחל אמנו הייתה קטנה, קטנת קומה, היא הייתה נמוכה, ובעצם היא התכופפה אחרי יוסף כדי שהוא לא יראה אותה. יוסף השתחווה, אבל רחל התכופפה ליוסף הצדיק עוד לפני שעשו בה. היא השתחווה מתחתיו, כי כתוב בתורה, ואחר נקשו יוסף ורחל והשתחוו. הם השתחוו, אבל לא רחל, רחל השתחווה לגב של יוסף, היא לא השתחווה אליו. יוסף השתחווה, יוסף שהוא הגן עליו, למה? כי הוא לא רצה שאמא שלו תשתחווה בפני עשיו, אחרת הלך בית המקדש. יפה מאוד. רבותיי, בסוף הפרשה, רחל אמנו מתקשה בלידתה, ורחמנא ליצלן נפטרה בלידתה, אחת משלוש נשים שמתו בלידתן, כמו שכתוב בנביאים. נקרא את הפסוק בפנים. ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותל את רחל ותקש בלידתה. והיא בהקשותה בלידתה, ותאמר לה מיילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. רבותיי, מה היא מרגיעה אותה? מה היא מרגיעה אותה, אל תראי, כי גם זה לך בן? אז כולם מפרשים דברים כפשוטם, שמה? היות והשפחות ילדו כל אחד שתי שבטים, והיא ילדה רק אחד, והיא קרא לו יוסף על שם, יוסף השם לי, בן אחר, והיא לא זכתה, מאיפה היא יודעת אם זה בן או בת? אז היא פחדה, אולי זה בת. כתוב ברבנו עובדיה ספורנו כאן בפרשה, שאם אתה רואה קושי של לידה, סימן שזה בת. בת, כך כתוב בגמרא בנידה דף למד א'. אומרת הגמרא, הולד נקבה, אומרים חז"ל, מפני שהחבלים מרובים. ברגע שנולדת נקבה, הצירי לידה קשים יותר. חבלי נקבה מרובים משל זכר. אם היא רואה שתיקש בלידתה, אם היא מקשה בלידתה, סימן שמה? סימן שברחם שלה נמצא בת. נו, אז גמרנו, אם זה בת, אז מה היא אומרת? יוצא שאני פחות מהשפחות, אבל לא זה מה שהדאיג אותה, אומר הספר השיר והשבח. אומרת, כל מה שאני התחבאתי מאחורי יוסף, למה התחבאתי מאחוריו? בשביל מה? כדי שבנימין שנמצא ברחם אמו לא ישתחווה לעשיו. בשביל זה הסתרתי את עצמי, כי לא ישתחווה. אם זה בת יוצא שמה? שכל מה שלא השתחוויתי, בגלל מה? לא קשור בכלל, יש שם בת, אין שם בן בכלל. אם יש שם בת ולא בן, אז מה זה לא השתחווית? הבת בן קין לנחלה. זה לא שייך לעניין הזה. כי אם אתה מחפש שבת לא תשתחווה, יש לך גם את דינה שלא השתחווה. למה דינה לא השתחוותה? כי היא הייתה בתוך הקופסה. אם אתה מחפש אותה, יש לך עוד ילדה שלא השתחווה. לא, אז מה אתה רוצה? אלא מה? היא פחדה, אם זה בת, אז כל מה שעשינו, סתם. א', לא ילדתי, ואני פחותה מהשפחות. ב', אני גם זה לא זכיתי שיהיה בנימין שבחלקו יבנה בית המקדש. ואת אומר לה, מילדת, אל תראי, גברת, הכל בסדר. מה שיש לך קושי השיעבוד, יש בת. למה יש בת? כי כל אחת מהשבטים נולד עם בת. נולדו שתיים, כך כתוב בחז"ל, בפרשת וישב. כאן אצלך יש קושי כפול. למה יש קושי כפול? כי רחל אמנו ילדה שלישייה, אומר רש"י, לא ילדה תאומים. שתי בנות ובן אחד היא ילדה בלידה הזאת. אומרת באמת ותקש בלידתה, כי יש לך יותר מבת אחת, יש לך שתי בנות, אבל אל תדעי, יש גם בן אחד, ברוך השם, סייעתא דשמיא, נולד גם בן. אז אומר לה, אל תראי כי גם זה לך בן. אם יש בן, אז בעזרת השם יש איפה שיבנה בית המקדש, כי הוא בנימין לא השתחווה, אז הכל בסדר גמור. עד כאן הדברים שכותב הספר השיר והשבח, רק דבר אחד אני לא כל כך מבין, והלוואי במישהו ימצא לי תירוץ לעניין הזה, אמנם יש בתרגום שני איזה רמז לעניין. רבותיי, רחל אמנו הייתה מעוברת מתי? במפגש של יעקב ועשיו. מתי זה היה? מתי זה היה? במעבר יבוק, אחרי שעברו את מעבר יבוק. ממעבר יבוק כתוב בחז"ל שהם היו בסוכות כמה זמן? 18 חודשים. אחרי זה היו בשכם, והלכו משכם לבית אל, ומבית אל הלכו לקריית ארבע היא חברון. באפרת היא ילדה. בעוד כבר דרך לבוא אפרתה בכניסה לבית לחם. כמה זמן היה מהמפגש של יעקב עם עשיו עד בית לחם? כמה זמן לקח?
כמה זמן לקח? שנתיים. שנתיים, פשוט מאוד, 18 חודש, פלוס שכם, פלוס הדרך, שנתיים הליכה. לא שמענו שאישה מעוברת שנתיים. לא שמענו. הגמרא במסכת יבומס אומרת, שנה, כן. כך אומרת הגמרא. שנתיים לא שמענו. אמנם כתוב בתרגום שני, במגילת אסתר, כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה שמירה מיוחדת לבנימין. כך כתוב. אז אולי השמירה המיוחדת שהוא שמר אותו עד שילד אותו בכניסה לארץ ישראל, כי הקדוש ברוך הוא רצה שהוא לא יוולד במעבר יבוק ובסוכות, כי הרמב"ן כותב שסוכות זה לא ארץ ישראל, אז לכן מה? הוא שמר את העובר עד ארץ ישראל, ובכניסה לארץ ישראל שם היא ילדה, כדי שבנימין, שבחלקו ייבנה בית המקדש, ייוולד בארץ ישראל. עד כאן הדברים. רבותיי, למדנו שיוסף הצדיק מסתיר את אמא שלו, למה? בגלל בית מקדש. בגלל בית מקדש, על פי מה שהוא מביא לנו, הגוי מביא לה, והנציב ועוד, שמה שהוא נעמד מולה כדי להסתיר אותה מעשיו, כי אם היא תשתחווה בפני עשיו, אין בית מקדש בחלקו של בנימין. עד כאן הדברים. רבותיי, סיימנו את המערכה, עכשיו בעזרת השם נוכל להתחיל לסגור קצוות. נחזור רק על מה שאמרנו, לפני שאנחנו מסכמים. רבותיי, שימו לב. המאבק של צרו של עשיו עם יעקב היה סביב מה? בית מקדש. העלו אבק עד כיסא הכבוד. מתי זה היה? בלי תשעה באב קיבל אחיזה. יעקב אינו משתחווה שבע פעמים, אומרים חז"ל מדרש הגדול, קיבל עשיו אחיזה באוהל מועד, בנו, בגבעון, בגלגל, בשילו, בית ראשון ובית שני. העלו אבק עד כיסא הכבוד, זה בית מקדש. למה? אומר הפסוק ברמיהו, כיסא כבוד הכוונה בית מקדש. נתן לו מכה בכף ירך יעקב, מה זה? זה בית מקדש, אלו אבק עד כיסא הכבוד. רבותיי, הלכנו הלאה, עשיו בא, נותן לו נשיכה בצוואר, מה זה צוואר? צוואר זה בית המקדש, שנאמר, כמגדל דוד צברך, כמגדל כתוב, מצברך כמגדל השן, פירוש דבר, צוואר זה בית המקדש. יוסף נעמד לפני בנימין, על מה הוא מגן? על בית מקדש. יוצא, שאם אתה מסתכל מאחורי מה שנעשה כאן, מה הנושא המרכזי? מה הציר המרכזי שמופיע כאן? בית מקדש. זה הנושא המרכזי. אם ככה, רבותיי, נוכל להיכנס עכשיו לרעיון נפלא, מקורו בדברי החתם סופר, עם תוספות נפלאות של הספר שמן ראש. פרשת השבוע שלנו, אחרי שיעקב נפרד מעשיו, אומרת התורה, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. שואל הספר שמן ראש, שאלה נכונה, מה חשבת שיעקב ישן בגן העירוני? מה התורה באה לציין שהוא בנה בית? אומר התרגום, אמנם אומר, הוא בנה בית מדרש, כך אומר התרגום, אבל הוא שואל, מה פירוש דבר? ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית, אחרי שהוא גמר את המפגש עם עשיו, הוא הלך ובנה בית. מה כתוב אחרי זה? ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען. שואל, מה פירוש הדבר, ויבוא יעקב שלם עיר שכם? אז רש"י כותב, שלם בגופו, שלם בממונו, ברוך השם, השלים את עצמו. בא חתם סופר ושואל שאלה נכונה. פרשת שבוע שעבר, כאשר יעקב אבינו חלם את חלום הסולם, הוא הבטיח לקדוש ברוך הוא, וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים, האבן הזאת אשר שמתי מסבה יהיה בית אלוקים. מבקש יעקב אינו שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותו בשלום. שואל החתם סופר, אם הוא יחזור זה בשלום. לא כתוב יחזירו אותו, הוא יחזור, נכון? ושבתי בשלום, לא ישיבוני בשלום. ישיבוני יכול להיות עם אלונקה, אבל אם הוא אומר ושבתי בשלום, זאת אומרת שאני חוזר, למה צריך בשלום? ושבתי. ושבתי, מה צריך לומר ושבתי בשלום? משמע שיש כאן בקשה ליעקב אבינו. על מה הוא מבקש? שלחזור בשלום. שואל החתם סופר, מה הוא ביקש? זאת השאלה, ובעזרת השם נעמוד על שאלה נוספת. אומר יעקב אבינו, הוא קם מחלום הסולם, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. שואל החתם סופר, מה זה אין זה? היה צריך לומר, זה בית אלוקים וזה שער השמיים. אז אמנם הבאנו רבינו בחייה שאומר שמה, שזה הכוונה לבית מקדש. אין זה, זה חורבן בית מקדש. הוא שואל, למה צריך להגיד אין זה? תגיד, זה
שער השמיים, וזה בית אלוקים. למה אבל לומר בלשון שלילה, אין זה? בא חסם סופר ואומר, רבותיי, תירוץ יפהפה. יעקב אבינו, בית המקדש מיוחד עבור יעקב אבינו. מכל האבות הקדושים, נכון שאברהם קבע את הר המוריה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אבל אתה מחפש דבר, אבא שמחובר לבתי מקדשות יותר מכולם, אתה יודע מי מחובר? יעקב אבינו. איפה לומדים את זה? מזמור תהילים קוף למד ב', זכור השם לדוד את כל ענותו, אשר נשבע להשם נדר לאביר יעקב. חוזרים חזל, למה אביר יעקב ולא אביר יצחק? אתה יודע למה? מסיבה פשוטה. הראשון שנשבע, אם יהיה אלוקים ממדי והידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים ממדי, האבן הזאת אשר שמתי מצבה, מי זה? יעקב אבינו. נשבע להשם נדר לאביר יעקב, מי נחשב האבא של בתי המקדשות? יעקב אבינו. כשיעקב אבינו חזר ואמר, האבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרים חזל בפרקי רב אליעזר, לקח הקדוש ברוך הוא את האבן הזאת, נטע רגל ימינו ושיקע את האבן הזאת עד עמקי תאומות. לכן נקרא את האבן הזאת בשם אבן השתייה. למה? שמשם הוא טבור הארץ, ומשם נמתח כל הארץ, ועליה יכל השם עומד, שנאמר באבן הזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. פירוש הדבר, שם נוסד על ידי יעקב אבינו, בית המקדש, זה אבן היסוד, ולמה נקרא אבן השתייה? שממנו הושתת בית המקדש. העולם הושתת, בית המקדש הושתת, דבר נפלא. רבותיי, דוד המלך קנה את גורן ערבנה יבוסי, ב-600 כסף, קנה, הוא קנה את גורן ערבנה יבוסי, שולח הקדוש ברוך הוא את נתן הנביא, לומר לו, שלא יבנה את בית המקדש. למה? אמר לו, לך אליו מהר, תגיד לו שלא יבנה את בית המקדש. למה צריך ללכת מהר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד המלך, קנה את המגרש, מחר בבוקר כבר יש פועלים שחופרים. מה אתה חושב? זה פה ועדה בין משרדית, יקימו ועדת בניין ערים, ובערים כאלה, ומחוזי ועירוני, מחר בבוקר יש בית מקדש, תעצור אותו. יפה מאוד. בא אליו דוד המלך, שואל, מה קרה? למה? ואני בעוני הכינותי לבית המקדש, הוא שם בצד כסף וזהב ונחושת, הוא שם הרבה דברים שזרקו לכבודו, כאשר הוא הלך, הוא ניצח את גוליית. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אתה לא תבנה. למה? בספר דיבר היום עם א', בפרק ח', נאמר לו כך, דם לרוב שפכת, ומלחמות גדולות עשית, לא תבנה הבית לשמי. למה? כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. לא יכול. למה? יש לך דם על הידיים. למה דם? נלחמת מלחמות. הנלחם מלחמות, כל מה שהוא עשה, זה בציווי של הקדוש ברוך הוא. נכון. נכון, אני לא חולק עליך. אבל אדם שיש לו דם על הידיים, למרות שהוא עשה את זה בציווי הקדוש ברוך הוא, לא יכול לבנות את בית המקדש. לא יכול להיות. נפלא ביותר. אומר הרד"ק, כיוון שנזדמה לו שפיכות דמים לרוב, מנעו מלבנות בית המקדש. למה? לפי שבית המקדש הוא לשלום, הוא לכפרת עוונות, הוא לאתרת תפילה. וכמו שאסר הקדוש ברוך הוא להניף ברזל במזבח, שנאמר כמו שכתוב בפרשת כי תבוא, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך, מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם אלוקיך. איך בנו את האבנים האלה? אם צריכים לחתוך אותם, לא השתמשו בברזל. במה השתמשו? בשמיר. היה תולעת שהייתה חותכת את הסלעים, לא השתמשו בברזל, ולא נמצא כל ברזל בבית בהיבנותו. למה? כי הברזל נועד לקצר ימים, אומר רש"י בפרשת יתרו. לכן אומרת התורה, אם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את המגזית. למה? כי חרבך הנבת עליה ותחלליה. אתה לא יכול לבנות את זה מברזל. למה? ברזל בא לקצר חיים. מי הראשון שעשה ברזל? אתם יודעים מי הראשון שעשה ברזל? תובל קין עשה ברזל. למה? אומרת התורה בפרשת בראשית, אומרת התורה, וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל. מקום ראשון שנאמר ברזל אצל תובל קין. שואל רש"י, למה קוראים לו תובל קין?
שטיבל והתקין אומנותו של קין לעשות כלי זין לרוצחים. הוא הממציא של הברזל כדי להרוג בני אדם. נו, אז ברזל ייכנס, כל היצירה של ברזל, בשביל מה נעשתה? נעשתה בשביל מה? להרוג בני אדם. אני אתן לברזל להיכנס לבית המקדש? בית המקדש לא ייכנס. ברזל. אם ברזל לא נכנס, למרות שהוא לא הרג אף אחד, רק הוא נברא לצורך מה? לצורך שפיכות דמים. לוטש, מה כתוב בפסוק? לוטש כל חרוש נחושת וברזל? ודאי שמי ששפר דמים לא יכול להיות בבית המקדש. לכן נאמר בהלכה שכהן שהרג את הנפש לא יישא כפיו. כהן שהרג את הנפש, כותב השולחן ערוך, גם אם עשה תשובה לא יכול לשאת את כפיו. למה? כי אתכם דמים עליהו, יש לכם דם על הידיים, אתה לא יכול להיות יותר כהן, שום דבר לא. כך מופיע בהלכה. יוצא שהוא לא יכול לשמש ככהן בעבודה. ודאי שאדם שיש לו דם על הידיים לא יכול לבנות את בית המקדש. נו, דוד המלך לא בונה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אתה לא, אבל מי יבנה? הבן שלך שלמה, הוא יבנה. רבותיי, אם ככה, אומר החתם סופר, אמר יעקב אבינו ריבונו של עולם, בוא נחזור אחורה, ביקש יעקב אבינו אם יהיה אלוקים ממדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. הבאנו לפני כמה שבועות שמה הוא ביקש? שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מאבוי דזורי, מגילוי הרייס, משפיכות דמים ומלושן הורה. הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא יציל אותו משפיכות דמים. שאלנו, שפיכות דמים? מהיעקב אבינו רוצח? מה הוא ביקש? הוא פחד שמא חלילה בדרך הוא יפגוש מישהו. הוא יודע מה הוא יפגוש? אולי איזה שודד, והשודד הזה בא להתחיל איתו מכות. ויעקב אבינו היה כוח, כולנו יודעים מה היה לו כוח. צריך להעביר את האבן מעל פי הבאר, מה הוא עשה את זה? כאדם שמעביר פקק מעל הבקבוק. נו, אז מה הבעיה? יעקב אבינו, הרים אבן. אתם יודעים איזה גודל של אבן הרים? הרים אבן עשה גלעד. מה הגודל של האבן? אתם יודעים מה הגודל? חז"ל אומרים כשינה של טבריה. כמו אבן בפתח של טבריה. הוא אחד אבן, טבריה. נו, יש יעקב אבינו בא, יבוא שודד. אתם יודעים מה הוא יודע לעשות? הוא רק ילטף אותו קצת ככה, בחוזקה לבדוק לו אם זה עובד הדבר הזה, ואין בן אדם יותר. מה אתה מפחד? הוא לא מפחד מכלום. אבל אומר יעקב, יבוא מישהו להילחם, אני הורג אותו. אז מה יהיה אז? אם אני הורג אותו, אתה יודע מה קורה? אין בית מקדש. יש לי דם על הידיים, אם יש לי דם על הידיים, אין בית מקדש. אומר יעקב, מינו ריבונו של עולם, אני רוצה לשים את האבן מצבה. אני רוצה לבנות בית מקדש, אבל יש תנאי אחד. מה התנאי? ושבתי בשלום, ששום קרב לא יהיה לי על הדרך. שכל הדרך תעבור בשלום, בלי שום תחנות. אומר החסם סופר, עכשיו בוא נחזור לתחילת הפרשה. ויראה יעקב מאוד ויצר לו. ממה הוא פחד? אומר רש"י, שמא יהרג או שמא יהרוג אחרים. שואלים כולם, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? תהרוג! הבא לאורכך, השכם לאורגו! אומר יעקב, אני לא מפחד מזה. אתה יודע מה אני מפחד? נכון. דוד המלך גם הרג אנשים על פי סנדרין. על פי סנדרין, על פי אורים ותומים. נכון? שמואל ראה אותו פעם ראשונה, אמר, מה? זה אדמוני? זה אדמוני? רוצח הוא! אמר לו הקדוש ברוך הוא שום דבר. מה שהוא יעשה, הכל על פי סנדרין ועל פי אורים ותומים. על פי אורים ותומים ועל פי סנהדרין, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא בונה בית מקדש. למה? דמים לרוב שפכת. דם לרוב שפכת, אין בית מקדש. אומר יעקב אבינו, אם אני אלחם עם מישהו, אני ארוג אותו, אין בית מקדש. ויראה יעקב מאוד ויצר לו. אתה יודע ממה הוא פחד? שמא יהרוג אחרים. ואם הוא יהרוג אחרים, מה יקרה? אין בית מקדש. יעקב פחד, שמא מה? חס וחלילה הוא יאבק. אם הוא יאבק, הלך בית מקדש. אמר יעקב אבינו, אם דוד המלך נמנע ממנו לבנות בית מקדש, כי דם לרוב שפכת, למרות שעשה את זה בסנהדרין, ועשה את זה באורים ותומים, שאל, אם כל זה, נמנע ממנו. והקדוש ברוך הוא אמר לו, הדם הזה ששפכת, הרי הם לפניי כקורבנות, כתוב בחז"ל. אם כל זה, הקדוש ברוך הוא לא נתן לו רשות לבנות בית המקדש. אם ככה, רבותיי, פחד יעקב אבינו. הרי כל המהות שלי, מה זה? בית מקדש, משכנות לאביר יעקב. הקדוש ברוך הוא לקח את האבן הזאת ועשה אותה חנוכת הבית לבתי המקדשות. אני אלחם עם מישהו? הלך בית המקדש. לכן מה?
ברגע שהוא פחד שהלך בית מקדש, אמר יעקב אבינו, אם יהיה אלוקים ממדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, מה? ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים, האבן הזאת, אשר שמתי מסבה, במה זה תלוי? אם שבתי בשלום, אז האבן הזאת יהיה מסבה. ממה פחד יעקב אבינו? מה הוא פחד? אין זה, אם חס וחלילה יהיה מלחמות, אז אין זה בית אלוקים, הוא לא יהיה בית אלוקים, למה? כי יחרב הבית, אם יחרב הבית, כי אני נלחמתי עם אנשים, ויש לי דם על הידיים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין טוב מאוד. עשיו הרשע הבין טוב מאוד שעל זה המלחמה. עשיו רצה לבוא להילחם עם יעקב אבינו. באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך ו-490. מה הוא חשב שהוא ינצח את יעקב אבינו? מה הוא חשב? יעקב אבינו לוקח אבן לצור הפליסוך איתו, הוא מרים את שינה של טבריה על עשיו עם 400 איש, קובר אותם עם עוד מלך הבשן ביחד. הוא מפחד ממנו? הוא לא מפחד ממנו. אז מה אתה מפחד? אתה יודע מה הוא מפחד? הוא מפחד שאם עשיו יהרגו, אנשים יהרגו, אין בית מקדש יותר. עשיו בא מתוך מטרה, אני אלחם גם בשביל למות. למה אתה רוצה למות? אם אני אמות על ידי יעקב, אני אמות וימות בית מקדש. כל מה שהוא רוצה, להחריב את בית המקדש. אז הוא בא למלחמה בשביל מה? הוא בא למלחמה בשביל להחריב את בית המקדש. אמר 400 איש עמו, לא אכפתי שימותו הוא ועוד 400. העיקר שאין בית מקדש. מאיפה אתה יודע? כי שרו של עשיו לילה קודם, מה הוא רוצה? לפגוע בבית המקדש, זאת המלחמה שלו. אם ככה אומר החסם סופר, עכשיו תבין טוב מאוד. בשעה שנפגשו יעקב ועשיו, נחמרו רחמיו של עשיו. אח שלו משתחווה 7 פעמים. נחמרו רחמיו. נחמרו רחמיו, אז מה הוא עשה? הוא נפל על הצוואר שלו. ורצה לתת לו נשיכה. מה אתה רוצה לתת נשיכה? יש מה זה אמר? לא! הוא רצה להתחבק איתו באמת, אז מה אתה בוכה? אם זה באמת, מה אתה בוכה? אומר הספר שמן ראש, אתה יודע מה הוא בכה? שפתאום הוא אוהב אותו ולא נלחם. אומר, תראה, באתי ללחם איתו, הוא יצא נקי בלי דם על הידיים. אתה יודע מה הוא בכה? על הצוואר של יעקב אבינו. רציתי לתת לו מכה בבית המקדש ולא הלך. אז לא הצלחתי מה? לא הצלחתי לפגוע בו, אז הוא בחר בגלל שהוא לא הצליח לפגוע בו. אומר הספר שמן ראש בדברי החתם סופר, זה מה שהוא בחר. על מה? הוא נפל על צוואריו כדי לבכות, בשביל מה הוא רצה לפגוע בבית המקדש, ולא עלה בידו. אם לא עלה בידו, לכן הוא בחר. עד כאן הדברים שכותב החתם סופר. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא. בית המקדש משוייך ליעקב אבינו, בית המקדש עניינו יעקב אבינו, הוא נדר להשם משכנות תאביר יעקב, והאבן הנחת אבן פינה שלו, הקיר הרביעי בבית המקדש הראשון שלו, אם אתם זוכרים שדיברנו 103, הקיר הרביעי ובית המקדש השלישי גם שייך לו. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר שמן ראש, על פי דברי החתם סופר. יעקב אבינו גומר את המלחמה, ברוך השם, לאיפה הוא הולך? ויעקב נעשה סוכותה, ואיבן לו בית. מה הוא הלך סוכותה? סוכות, מן שמחתנו, מה שמח כל כך? ואיבן לו בית, ברוך השם, לא נלחמתי עם עשיו, יש בית, יש בית מקדש, ברוך השם, עשיו לא הצליח, אני חוזר עוד מעט לבית אל, יש מצבה, יש הנחת אבן פינה, זאת הייתה השמחה שלו. ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. אומר הספר שמן ראש, מה קרה אחרי זה? ויבוא יעקב שלם, עיר שכם. נכון שהוא בא לשכם. ושלם כמובן, שלם בממונו, שלם בתורתו, שלם ברפואתו, הכל בסדר גמור. אומר הספר שמן ראש, הוא בדרך הדרוש. ויבוא יעקב שלם, שלם נקרא בתרגום ירושלים. ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין. מה אומר התרגום? מלכי צדק מלך שלם, מה זה מלך שלם? מלך ירושלים. ירושלים נקראת שלם. הקיות ואברהם קרא לה... בהר השם יראה, והוא קרא שלם, אז עשו בזה צמד ביחד, ירושלם. ומכי צדק מלך שלם, הוא חזר בחזרה לעיר שנקראת ירושלים. ויבוא יעקב שלם, הוא ראה את ירושלים בתפארתה, יש בית מקדש. עיר שכם, מה זה עיר שכם? כתוב בגמרא בתניא, מי שלומד דף היום, עוד מעט יגיעו לזה. בבית המקדש לא היו אומרים אמן על הברכות. מה היו אומרים? מה היו אומרים? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מורה בתייניס. ככה היו אומרים על ברכה. ראשי תיבות של שכם, מה זה? שם כבוד מלכותו.
ויבוא יעקב שלם, הוא שמח שיהיה בית מקדוש, ומה יגידו בית המקדוש? שכם, מה יגידו בשכם? שם כבוד מלכות סוי, כך יענו על הברכות. אלה הדברים שיש לנו כאן בדברי רבותינו. ממילא נוכל להבין שיעקב אינו חזר בחזרה בשמחה, למה? בית המקדש לא נחרב, ברוך השם, עשיו לא גרם למוות, חזרתי בשלום, ויבוא יעקב שלם, בשלום, שבתי בשלום, יש בית מקדש. יפה מאוד. רבותיי, כאן מתחיל הפנצ'ר. מה הפנצ'ר? יעקב אבינו חונה בשכם. הוא חונה בשכם, והיה שם אדון אחד שקוראים לו שכם בן חמור. זה אבא שלו, ביחד עם אבא שלו חמור, היה ראש העיר, היה חמור, והבן שלו קראו לו שכם בן חמור. יפה מאוד. יעקב נחת שם, סגר את השטח שלו, יפה מאוד. בני יעקב הלכו לראות בשדה, וניצל את זה, אדון שכם בן חמור, ועשה מצעד של בנות מתופפות ליד הבית, ודינה יצא לראות מה זה שם, המצעד הזה, חס וחלילה, כולם היו על תרת הקודש, רק בנות היו. הבנות בצניעות, יצא החוצה מהבית, הגיע מה? הגיע אדון שכם בן חמור, חטף אותה. חטף אותה הביתה, השם ירחם. זהו, שכם בן חמור. מגיע אחר כך אדון שכם בן חמור, ואומר, הבן שלי חשקה נפשו בביתכם, תנו לה אותה לאישה, פחות או יותר. מה? והתחתנו אותנו, יפה מאוד, יהיה בסדר, יהיה שידוכים, הכל בסדר גמור. אומר אם ככה, אין מה לדבר. אומרים לו שמעון ולוי, אין מה לדבר. מה? אנחנו צריכים למול, אם לא תמולו, אין מה לדבר. טוב, צריך לשכנע עכשיו את כל תושבי שכם, על פי מה שכתוב ברמה מפנו, 24,000 איש לשכנע אותם למול. מה הוא אומר להם? הוא מדבר לכל אנשי שכם למור. מה? אם אתם תסכימו למול, הולך להיות מזרח תיכון חדש. מה יהיה? תדעו לכם שאנחנו ניתן להם את הבנות שלנו, הם יקחו את הבנות שלנו אליהם, מה שהולך להיות, יהיה פה חגיגה, יהיה פה, בסייעת הדשמיה, הכל יהיה פה, מזרח תיכון חדש. רבותיי, היה? אומרים חזל, בת אחת הייתה לו ליעקב, וגם אותה לקח. איזה בנותיהם ניקח לנו? איזה בנותיהם ניקח לנו? אין בנות. בת אחת הייתה. כל אחד מהתאומות התחתה עם אחד מהשבטים. איזה בנות? על מה אתה מדבר בכלל? בנימין עוד לא נולד. התאומה היא תורה שנשארה רזרבה, איננה. איזה בנות? מה יקחו? זה השקרן הראשון לפני בנט, הוא השקרן הראשון. הוא בא ואומר, ניקח, נעשה, נפעל. הוא השקרן הראשון שנולד. הפוליטיקאי הזה שהופך את האור שלו כל רגע, הוא היצרן, הוא קוראים לו חמור. זה השם שלו. זה השם שלו שמופיע בתורה. יפה מאוד. לוקח איתה, נימולים, ביום השלישי, שוחטים את כולם. על פי הרמה מפנו קם, היה שמה 24,000 איש. יפה מאוד. חוזרים בחזרה הביתה, ואומרים ליעקב אבינו, כולם מתים. ויאמר יעקב אל שמעון ואל לוי, אחרתם אותי. להבישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, כמה אנחנו פה? ונאספו עליי, עם כל האנשים מסביב נאספו, ויקוני, ונשמדתי, אני וביתי. מה אתה צריך להגיד, אני וביתי? אומר הספר שמן ראש, אתה יודע מה אמר? אם יהיה מלחמה עכשיו, ניצלתי מעשיו עם ידיים נקיות, ושבתי בשלום. עכשיו בגללכם מלחמה חדשה, מלחמה חדשה יהיה דם. אם יהיה דם, הלך בית מקדש. ונשמדתי אני ובייסי, הלך בית המקדוש. מה קרה בסוף? בסוף לא קרה כלום, לכאורה. מה קרו? ויסעו, ויהי חיטת אלוקים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רצו אחריהם ליעקב. מה השם? ניצלו. פשוט? לא פשוט. למה? כי הם מדרשים חלוקים. במדרש אחד כתוב שהם כולם ברחו. הגיעו כולם ושלחו מרגלים, כמו אצל גנץ בגינה, ברוך השם, מצאו מרגלים, ומרגל אחד חזר והסתכל פנימה, ואמר לו, תשמע, הם שמה כמה אנשים, שתיים הרגו 24,000, הם 11 אנשים חוץ מיעקב, 12 אנשים, תעשה חשבון. כל שתיים הורגים 24,000, זה 240, 12 זה 300,000. אתם פולכם מחר יום הזיכרון, אתם רוצים או לא?
כולם ברחו כל עוד רוחם בם, הלכו הביתה, ותהי חיטת אלוקים. כך מופיע בכמה מדרשים. אבל במדרשים אחרים כתוב שהתפתח מאבק. אם זה היה באותו רגע, לא היה באותו רגע, כעבור זמן, מחלוקת בחזל, ילקו שימוני, מי שרוצה שבת ארוכה, אפשר להתחיל לעבוד על זה. בחלק מהמדרשים כתוב שהיה מלחמה, ויעקב אבינו שפך דם במלחמה הזאת. שפך דם? אם הוא שפך דם, אז מה הוא איבד? בית המקדש. ויעקב אבינו היה שבור מאוד. למה היה שבור? היה שבור, כי מה? כי הוא שפך דם. אמר ונשמדתי, מה קרה? אמר להם, ונשמדתי, אני ובייסי, בגללכם אני אלך בבית המקדש אלך. הקדוש ברוך הוא ראה את הצער שלו. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? ויקרא ויאמר לו אלוקים. מה אמר לו? שמך יעקב, לא יקרא עוד יעקב, כי מישראל יש שמך, ויקרא שמו ישראל. אמר לו, יעקב, הכל בסדר, הכל בסדר. מי הרג? אתה יודע מי הרג? יעקב הרג, ישראל לא הרג שום דבר. אני עושה לך שינוי השם, מעכשיו קוראים לך ישראל, לא קוראים לך יעקב. יעקב שפך דם, אם שפך. ישראל לא שפך דם, הפך לו את השם. ברגע שהוא הפך לו את השם, ברגע שהפך לו את השם, נגמר, אז אין לו שום פחד. עד כאן הדברים שאומר הספר, עד כאן אומרי הספר שאומר הספר שמן ראש. על פי זה גם נוכל להבין. מה נוכל להבין? בפרשת ויחי מה כתוב? ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי, בחרבי ובקשתי. מה זה בחרבי ובקשתי? התרגום אומר בצלויסי ובאוסי, אבל באמת מה כתוב בחז"ל? בחרבי ובקשתי שהוא נלחם. הוא נלחם שפך דם. הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אתה יודע מי שפך דם? יעקב שפך. קוראים לך מעכשיו ישראל, אין לך מה לדאוג. אם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה ללכת עוד דבר נפלא ביותר לבאר את העניין. אם אלה הדברים, בוא נלמד. רבותיי, השם יעקב שניתן לו, הוא לא הוחלף. למרות שחז"ל הקדושים אומרים שכל הקורא לאברהם, לאברהם אברהם עובר בעשה. מי שקורא ליעקב יעקב לא עובר בעשה, הקדוש ברוך הוא המשיך לקרוא לו יעקב. ולמה? מה השוני? השוני כי השם אברהם ניתן לו על ידי גוי, ניתן לו על ידי תרח. אל תחזור לשמות של הסבא קדיש התרח. זה שם של גויים, אל תקרא לו ככה. אברום זה שם שהקדוש ברוך הוא נתן לו. חוץ מזה, כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא נתן לו חמישה את השם הזה, hey, כי אחרי ברית המילה נוספו בו חמישה דברים. מה? שתי אוזניים, לב, שפתיים וברית מילה. אז מה הוא נהיה? עד עכשיו הוא היה אברהם, עכשיו זה רמח, הכל נמצא בו. אז אם אתה קורא לו אברהם, סימן שהוא חסר חמישה דברים, לכן עובר בלב. יעקב זה שם שהקדוש ברוך הוא נתן לו. כתוב בחז"ל ויקרא שמו יעקב, אומר רש"י, מי נתן לו? הקדוש ברוך הוא נתן לו. אז מה הוא אמר? אני לא מוריד את השם יעקב, יעקב נשאר. אלא מה? אני מוסיף לך שם ישראל. זה פירוש דבר, ישראל יהיה עיקר ויעקב יהיה תפל. מה אכפת לך לבטל את יעקב, תקרא ישראל? אומר, לא, תמשיך לקרוא לו יעקב. אתה יודע למה? כי עשיו אמר, אתה יודע למה קוראים לו יעקב? אחי אחי קרא שמו יעקב, אתה יודע למה? ויעקבני זה פעמיים. אם אתה תוריד את השם יעקב, או תגיד שמה? או תגיד שהוא צודק הבחור הזה. תמשיך לקרוא יעקב, זה לא שם ויעקבני זה פעמיים. הקדוש ברוך הוא נתן את השם הזה, והשם יישאר קיים לנצח. רבותיי, בא הספר שמן ראש, לא כאן, אלא בפרשת ויירו. פרשת ויירו. בא הספר שמן ראש ושואל שאלה מאוד יפה. אברום הובינו, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לעקידה. כתוב שאחרי העקידה, איך הוא קרא למקום הזה? אשר יאמר היום בהר השם יראה. השם הר, מתי הוא נתן לו? אתם יודעים מתי הוא נתן את השם הר? אחרי העקידה. למה לא קודם? איך הוא קורא לזה בהתחלה? ויר את המקום מרחוק. הוא קרא לזה מקום בלי שם. אחרי העקידה, בהר השם יראה. אומר המדרש תנחומה, שבתחילה המקום הזה היה משטח ישר. כשהם הגיעו לשם היה משטח ישר. אמר לקדוש ברוך הוא, אין דרך מלך לשכון בעמק. לא מתאים, מה? אתה נמצא בתוך בור? צריך להיות בהר. נהיה מקום גבוה. לכן נקרא בשם הר המוריה, שמאירתו נעשה הר. בא דוד המלך, בתהילים מזמור קוף יוד. לדוד מזמור נאום השם, לאדוני שב ילמיני, עד אשית אויביך אדום לרגליך. על מי נאמר הפסוק הזה? אומר את הגמורי על אברום אבינו. אברום אבינו. נאום השם לאדוני. מי זה אדוני? אתם יודעים מי זה אדוני?
אברהם אבינו, קראו לה הקדוש ברוך הוא ראשון שקרא לו אדון. אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, שב לימיני. עד אשית אויביך אדום לרגליך. עד מתי שאני אכניע את האויבים שלך מתחתיך. מטה עוזך ישלח השם מציון, רדה בקרב אויביך. יפה. אני מדלג שתי פסוקים. נשבע השם ולא ינחם. אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק. מה נעשה פה? אומרת הגמרא נדורים למד ב' שהקדוש ברוך הוא נתן למלכי צדק מלך שלם, הוא כהן ואין בניו כהנים. למה? כיוון שהוא הקדים את כבודוי של אברהם אבינו לפני כבודו של הקדוש ברוך הוא. היות הוא הקדים את כבודו של אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, ברוך אברהם לכל עליון, אתה מקדים את אברהם לכל עליון, נדחית מן הכהונה. אתה כהן ואין צריך הכהנים. אז מי נהיה כהן? מי נהיה כהן? אברהם אבינו נהיה כהן. נהיה כהן לעולם. נשבע השם ולא ינחם, הוא לא יתחרט. אתה כהן לעולם. למה? על דברתי מלכי צדק, על מה שמלכי צדק מה עשה? הקדים את שם אברהם לשמו של הקדוש ברוך הוא. שואל הספר שמן ראש, למה צריך להישבע? למה צריך להישבע? נשבע השם, אני נשבע לך, ולא ינחם, אני לא יתחרט, אני מבטיח לך, אתה תהיה כהן לעולם. מה קרה פה? מה צריכים להישבע? ולמה הקדוש ברוך הוא הושיב אותו לימינו? באה גמרא, במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, אברהם אבינו נלחם במלחמת המלכים. מלחמת המלכים הייתה מלחמה עקובה מדם. יוצא שאברהם אבינו מה עשה? שפך דם. אם הוא שפך דם, איך הוא יכול להיות כהן? כהן שהרג את הנפש, לא יישא כפיו, איך הוא יכול לשאת כפיים? הוא שפך דם. לא רק שהוא שפך דם, במלכים, הרג את המלכים. מה הולך עם זה? אברהם אבינו שפך דם במלחמת המלכים, אין לו קשר לבית המקדש. גם הוא לא יכול להיות כהן. למה? כי הוא הרג את הנפש. וכהן שהרג את הנפש, נפתק בשולחון אור, לא יכול לצאת את כפיו. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אמר אברהם, אל תדאג. שב לימיני, אתה לא נלחם. מה הוא עשה אברהם אבינו? הוא הלך להילחם, אתם יודעים מה הוא לקח? חול. רבותיי, תנסו לקחת חול בבני ברק, אין, אבל תנסו. לקחת חול בחוף שרטון ותנסו לזרוק, תראו אם יהיה לכם חיצים, תזרקו קש, אם יש לכם קש תזרקו, נראה אם זה יהיה חרבות. בואו נעשה בקשה, מחר תצאו החוצה לגינה, אם יש לכם חול שמה, אם לא בנו לכם איזה יחידת דיור, תראו שמה, תקחו בבקשה חול, תזרקו, תראה אם זה נהיה חיטים, אולי תקבלו אבק עד כיסא הכבוד. מי רואה חול? מה פתאום? אומר הקדוש ברוך הוא, כך אומר המהרש"ו, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שב לימיני, שב פה אתה, אתה תזרוק חול וקש, וזה אני אדאג, עד אשית אויביך אדום רגליך, אני אחסל אותם. אתה לא נוגע בשום חרב, אתה לא נוגע בכלום. אתה זורק חול. רבותיי, אם אתה זורק חול ומישהו מולך מת, הרגת אותו? למה לא הרגת אותו? צריך שיהיה בו דבר כדי להרוג, אומרים חזל. אם זרקתי עליו, עשיתי אבצ'י והוא מת. אומר, אני הרגתי אותו. מה, לא הרגתי אותו, מה אתה רוצה? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שב לימיני, אתה שפה. מה אתה עושה? תיקח חול, תזרוק, תיקח זיב זיב. אני אדאג שבכל גרגיר חול יהיה חרב. בכל קצה של קש יהיה מחץ. זה דאגה שלי, זה עבודה שלי. עד מתי? עד אשית אויביך אדום רגליך, עד שאני אוריד אותם ויכניע את כל האויבים שלך, לא יישארו אויבים. יפה מאוד. רבותיי, יוצא שמה? שאברהם אבינו לא עשה כלום. מי עשה את העבודה? עשה המלאכים עשו את העבודה. המלאכים זרקו והכל היה בסדר גמור, לכן אמר לו לשבת. אם ככה יוכל להבין דבר נפלא. אם הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שפה, אז הכל בסדר גמור. מה הוא נשבע לו כן? הקדוש ברוך הוא נשבע לו. נשבע ולא ינחם, אתה כהן לעולם. אין לך מה לפחד שתיפסל, כי אתה הלכת ונלחמת כנגד המלאכים. מה פתאום? אני הוא שעמדתי למנחה ושמרתי שלא תשפוך דם. אומר החסם סופר, זה מה שכתוב בפסוק. אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק, שאמר ברוך כל עליון אשר מגן צריך בידיך. לא אתה עשית, אלא השם מגן צריך בידיך. לכן אתה כהן לעולם, אתה לא נגעת בנפש, לא עשית שום דבר. עד כאן הדברים. רבותיי, אלה הדברים, ניגש לסגירת המעגל. אמרנו שכל אחד מהאבות בנה קיר בבית המקדש, נכון? הקדוש ברוך הוא קיר ראשון, 103, בשם חסד אל. אברהם קיר שני, הר.
הר זה 205, אמא כולל 206. יצחק שדה, 309. יעקב בית, 412. כל אחד עשה. בית מקדש של אברהם אבינו נקרא בשם הר, זה השם שלו. מתי הוא קרא לו הר? אתם יודעים מתי הוא קרא לו הר? הוא קרא לו הר, אתם יודעים מתי? אחרי העקדה. למה לא קודם? אברהם אבינו ברוך השם אומר, טוב מאוד, חשבתי שנפסלתי מלבנות את בית המקדש, למה? כי הרגתי את המלאכים. אם הרגתי את המלאכים, יש לי דם על הידיים. מהקדוש ברוך הוא חושב לימיני, אתה לא עושה שום דבר, אני עשיתי. הכל בסדר גמור. מה אתה מפחד שלא תהיה כהן? הכל בסדר גמור, אתה כהן, אני נשבע ולא ינחם, אתה כהן לעולם, אין לך מה לדאוג. מה הוא הבטיח לו שיהיה כהן? אומר הספר שמן ראש, כי הקדוש ברוך הוא הולך לשלוח אותו לעשות עקידה. הוא הולך לשלוח אותו לעשות עקידה. איך הוא היה נראה בעקידה, אומרים חז"ל? כמו כהן גדול שמקריב. למה הקדוש ברוך הוא עשה אותו כהן גדול לפני עקידה? אתם יודעים למה? למה? כי כהן גדול ששוחט מישהו, או יש לו מישהו שמת לו, אז מה קורה לו? הוא לא נטמע. הוא לא נטמע לשבעת הקרובים. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה תהיה כהן גדול, ואתה תעשה את השחיטה, ולא תטמא למת. יפה מאוד. עד כאן דברי רבותינו. בא אברהם אבינו, ברוך השם הוא כבר שמח, ברוך הוא אומר לו, לא הרגת אף אחד, אתה הכל בסדר גמור, הדברתי מלכי צדק, אתה כהן לעולם, אל תדאג. פתאום הקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלהו לעולה, אני מבקש ממך לשחוט את הבן שלך לקורבן. אומר בנו, מה? מה? מלחמת המלאכים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני נשבע ולא אנחם, אתה כהן לעולם? פתאום הקדוש ברוך הוא בא ואומר, קח את הבן שלך ותשחוט אותו. אז מה, שוב פעם מה? אני עם דם על הידיים. אם אני דם על הידיים, אז כהן שהרג את הנפש לא ישא כפיו. מה תגידו לי? הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. הוא לא עשה את זה לבד. הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. רבותיי, דוד המלך שפך את הדם של האויבים. לא הקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות את זה. הוא גם שלח אותו. ואם כל זה אומר לו, דם לראש שפכת, לא תוכל להקים בית מקדש. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אברהם אבינו הולך, הוא הולך לשחוט אותו. יפה מאוד. בא אברהם אבינו, אומר, ריבונו של עולם, לא הבנתי. לא הבנתי, מה קורה פה? כאן אתה אומר לי שהדברתי מלכי צדק, אני כהן לעולם, עכשיו אתה אומר לי שחוט, יש לי דם על הידיים. אומר הקדוש ברוך הוא, קח את בנך, את יחידך אשר אהבת, ועלהו לעולה, בבקשה, תלך לשחוט אותו. הולך אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, זה מה שהוא עושה, כהן, שוחט, נפסל, לא רק שהוא נפסל, גם אין בית מקדש. למה? כי אם הוא ישחוט אותו, יש לו דם על הידיים, יש דם על הידיים, הלך בית מקדש. בא מלאך ואומר ליעקב אבינו, מה אומר לאברהם אבינו, מה? הוא קורא לו מן השמיים ואומר לו, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער ואתה אסלו מאומה. למה הוא קורא לו אברהם, אברהם? ויקרא אל המלאך השם מן השמיים ואומר, אברהם, אברהם, ואומר, הנני, אל תשלח ידך אל הנער. למה הוא קורא לו אברהם, אברהם? רבותיי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, אל תדאג, אני עם מישהו הורג את הנפש, ואני רוצה שהוא יהיה כהן, ואני רוצה שבית המקדש ייבנה על ידו, אתה יודע מה אני עושה? אני מחליף לו שם. את מלחמת המלאכים עשית כשקראו לך אברהם. את מלחמת המלאכים עשית כשהיית ערל. עכשיו אתה גם אברהם וגם נימול. גם שינוי גוף וגם שינוי שם. אל תפחד. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא גם החליף את השם של אברהם אבינו מאברהם לאברהם. כמו שהחליף את השם של יעקב מיעקב לישראל. אברהם הרג, אברהם לא הרג, אתה בסדר גמור. פתאום הקדוש ברוך אומר לו, ויאמר השם אל אברהם, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. אם אברהם, כבר שינית לי את השם לאברהם שלא הרגתי, עם זה אני הולך לשחוט? כן, עם זה אתה הולך לשחוט. על דברתי כהן צדק, ולא אתה, נשבע השם ולא ינחם, לך תשחוט. קורא לו מלאך מן השמיים ואומר, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה. רק רציתי לבדוק אותך. נבדק ויצא שלם. אומר אברהם אבינו, אז לא שפכתי דם. אשר יאמר היום בהר, השם יראה. עכשיו זה הופך להיות בית מקדש. למה? כל הזמן חששתי ממלחמת ארבעת המלאכים. חששתי ממלחמת ארבעת המלאכים. אומר הקדוש ברוך הוא, שב לימיני, זה לא אתה. אתה כהן לעולם, אל תפחד. לא פחדתי, נרגעתי. אומר הקדוש ברוך הוא, גם החלפתי לך את השם. החלפתי את השם מאברהם לאברהם. שיניתך את השם כמו מיעקב לישראל. אז אין לך מה לפחד. גם אתה נימול. אז אתה אברהם, אברהם. הכל בסדר גמור. מה אתה מפחד? אתה צריך לשחוט. אל תשלח ידך אל הנער. ואל תעש לו מאומה.
אומר אברהם, עכשיו אשר יאמר היום בהר השם יראה, עכשיו אפשר לקרוא לזה הר. למה? אברהם קרא לבית המקדש הראשון בשם הר. למה? עכשיו שאין לי דם על הידיים, עכשיו אפשר לקרוא לבית המקדש הר. רבותיי, אם אלה הדברים, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב. שימו לב רבותיי, ובזה הגענו לקו הסיום. פרשת השבוע מסתיימת עם סיפור. סיפור. אף אחד לא מבין מה התורה רוצה כאן. רבותיי, בלי קבלה, בלי תורת הקבלה, אין כמשת. מה עוסקת התורה בסוף הפרשה? מספרת לנו התורה על כל משפחת עשיו, אלוף כזה, אלוף יאוש, כל מה שאתם רוצים, כל האלופים של הדיכאון נמצאים פה. הלאה. ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. לפני שמלך מלך בבני ישראל, מלכו באדום שמונה מלכים. אתם יודעים מי מלך שמה? בלה בן בהור ושם עירו דין הווה. מת בלה, מלך תחתיו יובד בן זבח מבצרה. וימת יובב, וימלוך תחתיו חושה מארץ התימני. וימת חושה, וימלוך תחתיו הדד בן בדד, המכה את מדיין בשדה המואב, ושתם עירו אבית. וימת הדד, וימלוך תחתיו סמלה ממסרקה. וימת סמלה, וימלוך תחתיו שאול מרחובות הנהר. וימת שאול, וימלוך תחתיו בעל חנן בן אחבור. וימת בעל חנן בן אחבור, וימלוך תחתיו הדר, ושם עירו פאו, ושם אשתו מיטבעל בת מטרד בת מי זהב. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי מה התורה מספרת לנו כאן? הלואים כתובים על ספר דברי הימים, למלכי מדי ופרס. יש ספר של האדומים, תכתוב שם את השמות של המלכים. מה מעניין אותי המלכים האלה? מה מעניין אותי? ההוא קושמר, קושם ארץ התימני, ובלדד בן בלדד, מכה, מה מעניין אותי כל הספר? תראה לך שיהיה חסר פשוט אחד, בעל חנן בלי המילה אחבור. אין אחבור. אתם יודעים מה עושים ספר התורה? קושרים אותו מבחוץ, מכניסים. חסר אחבור? מה חיי פחות? חנן בן אחבור, רבי של וייניגר מלאכים. מה קרה? רבותיי, אין בזה פשט בניגלה. אין פשט בניגלה בכל הסיפור הזה. אתם יודעים מה כתוב פה? בארי הקדוש כותב, כל מלכי אדום שנמצאים כאן, זה סודות של מלך המשיח. מלך המשיח נמצא כאן בשמונת המלאכים. כאן הוא נמצא. ומלך המשיח הוא האחרון, השמיני, אתם יודעים איך קוראים לו? הדר, זה השם שלו. הוא היחידי שלא כתוב עליו שהוא מת, כולם מתו. וימת שאול, וימת וימלוך תחתיו זה, וימת הדד, כולם מתו. וימלוך הדר, הוא לא מת. ושם אירופה הוא, והוא היחיד שיש לו גברת. ושם אשתו מיטבעל בת מטרד בת מי זהב. כותב הארי הקדוש, זה סוד מלך המשיח. כאן נמצא מלך המשיח. רבותיי, למה זה כאן נמצא? כי הם מדברים כאן על אדום, יש כאן אדום, עשיו, מזכירים גם אותו. רבותיי, בא הרמח"ל ושואל, תגיד, אתה רוצה לדבר על המשיח? תכתוב, המשיח, מנחם, קוראים לו מקר, תיקר, וסתוב, מה, למה זה כתב? חנן בן אחבור וכזה ממסרקה וסמלה ושאול ומלאך זה, תכתוב, רצי דזך, מה, תכניס ככה וככה. כותב הרמח"ל תשובה כל כך יפה. הוא אומר, תאר לעצמך שאדם צריך להעביר יעלומים מהבורסה לנמל התעופה בן גוריון. אתם יודעים איך מעבירים יעלומים? הוא, ברוך השם, מגיע אוטו של ברינקס, ברינקס, נצמד לבורסה, נצמד לרשת לבורסה, ממש נצמד, אי אפשר להחליש שם זבוב. זבוב, אני מסתובב שם פעם בשבוע, אי אפשר להחליש שם זבוב. הוא נצמד, אקרא, אחד לא יכול להכניס את האצבע בפנים, שום דבר, האוטו צמוד. הם יורדים מהכספת של הבורסה, כל אחד עם מה שנקרא, אני לא יודע אם זה עובד, לא ניסיתי הפעם. הולכים ככה, הולכים ככה, למען ישמעו ויראו, נכנסים לתוך האוטו, ארגזים של יהלומים. אתם יודעים כמה זה עולה הדבר הזה? כל דבר כזה, 20, 30, 50, 100, 200 מיליון דולר, כזה חבילה. אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, מביאים את זה לנמל התעופה בן גוריון, מעלים את זה למטוס 5 דקות לפני שהמטוס עף, עושים ביטוח, וזהו זה, גם עולים למטוס, כולם עם אקדחים, וזה נוסע לחיים טובים לשולם. אומר הרמח"ל, זה הדרך הכי טובה והכי בטוחה להעביר יהלומים. אבל אתה יודע מה קורה? העיניים של כל הגנבים נשואות לאוטו הזה. מה אתה אומר? אולי נעשה לו 400 מיליון בדקה, מה? נקנה את הווילה פה, בזה, נעשה ככה. ניתן גם לישיבות, אבל נוכל לקנות את זה.
שש כוסות חד פעמי. בעזרת השם, כזה אותו, שאתה נשמעיה, נסדר את החור באוזון, נסדר הכל ברוך השם. כל הזמן הם חושבים, בסיבוב שהוא יורד מכביש גאה על הסיבוב, ניתקע פה עם מסעית, נכניס אותו בפנים, ושם נתפוס אותם, ניקח את החבילה, נברר, נעשה וחד מכה, נכון? זה מה שהגנבים כל הזמן מסתכלים, מה אפשר לעשות? אם אתה רוצה להעביר יעלומים, בלי שאף אחד יראה, אתה יודע מה אתה עושה? אתה קונה סוברו של אברכים, ארוך כזה, אתה מוציא לו את האקזוז, זה עושה עשן, עובר שמה, משתעל, ואתה אומר, תגיד, מה אפשר להבריח בתוך הסוברו הזה? בטח ביצים מקלקיליה. מה יש שם? מי מסתכל על זה? בסוברו הזה מישהו נכנע? מה פתאום? בחיים לא. אומר הרמח"ל, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לגלות סודות של משיח, הוא לא יכתוב את זה בנגלה. למה? יבואו כל הסמכמם למיניהם ויפריעו לזה לבוא. אומרת התורה, מלכו מלכים באדום, לפני מלוך מלך לבני ישראל, יבוא מלך המשיח, הוא יהיה המלך על עם ישראל, בוא תקרא כאן את הפסוקים בפנים, כנס לארי ולגוריו, כנס בתוכו, תלמד עכשיו 7 חודשים רק את הפרשה הזאת, ותבין איך זה נכנס בתוך מלך המשיח. תמיד שאלתי את עצמי, למה זה נמצא פה? למה זה נמצא פה? אתם יודעים למה? כי כל הפרשה שלנו מדברת על מה? על בתי מקדש. על הבית השלישי של יעקב אבינו, שקרא אותו אל בית אל, הוא קרא לשם הזה. הבית של יעקב, כל המלחמה של עשיו להחריב את בית המקדש. בעזרת השם, בקרוב ממש יבוא מלך המשיח, מגיעים ימי החנוכה, ערכתי נר למשיחי, נזכה לגאולה השלימו, במהרו ביומנו אמן.